דמויות אנימציה ישנות. תרשום לי בתגובות כמה מהם אתם מכירים. מהירות של ברדלס, זחילה של הטעה, מעוף של נשר ואריה עם גאווה. בואו נחקור יחדיו, יש עולם שלם. מיסטר, כוחות הרשע. במקום רחוק מאוד אליו, איש לא מגיע עוד, שם הם גרים. השדה כאן, עד הגבעה שם, להתחיל לרקוב מה. תראו את השמש, תראו את העננים, תראו איזה סבד, אני נראה. באים, כן הם באים, הבומינים המופלאים. סנטה, כן, עושים דברים מטורפים. סנטה,